עכשיו גרין וויאז' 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 במסגרת הפינה גרין וויאז' אנחנו ממליצים לכם על מקומות מיוחדים וטיולים, הכל עם דגש סביבתי וירוק כמובן. שלום למאורי הירש, הטיילת המצטיינת שלנו. שלום איתי מקסון, הכל מעולה. בסוף השבוע מבטיחים לנו מזג אוויר נעים יותר מזה של היומיים האחרונים. בהחלט. ועם הסתיו שמורגש שיטב בחוץ, את בעצם שולחת אותנו לטייל בצפון. נכון מאוד, אז נתחיל דווקא מהאירוע הגדול יותר. מחר יום שישי 11 באוקטובר יתקיים בקיבוץ הזורע אולטרה מרתון סובב עמק הרביעי. שם בעצם מוזמנים להגיע אלפי אתלטים מכל רחבי הארץ, וגם כמה מחול הגיעו, אם זה מארצות הברית, מקנדה, ברזיל, רומניה, ניו זילנד, והתקיימו מקצה ריצה שונים במרחקים של 12 קילומטר 21, ושיא השיאים, שים לב, 166 קילומטר של ריצה. נתפסו לי כל השרירים בגוף. רק מהמחשבה על זה בטח. בהחלט. ונוסף למי שאוהב רכיבה על אופניים, התקיימו גם מקצה רכיבה כמובן, 22 קילומטרים ועוד, והארוך ביותר 62 קילומטר בזוגות, גם אפשרי. נחמד, אז יהיה חגילה שמח. חגילה שלמה. בהחלט, כדאי להגיע קיבוץ הזורע. ואם אתם נמצאים כבר באזור הצפון, אתם מוזמנים לצאת לראות כמה חצבים ופרחים מיוחדים לכבוד הסתיו בעיניכם ממש. וציפורים אינספור אומרים בשיר. נכון מאוד. גם פריחות חצבים, סמל הסתיו, למרות שהצמח הזה כבר מזמן איבד כל קשר לעונה ספציפית. הפעם אנחנו בהחלט יכולים לצאת לראות אותו בעונה הספציפית שלו. החצב, למי שלא יודע, משתייך למשפחת השושניים, והוא כולל 100 מינים אפריקנים וים תיכוניים, וכאן במדינת ישראל. כן, בהחלט, נכון? כן, לא ידעתי. אז עכשיו אנחנו יודעים, כאן בישראל הוא כמובן מבקר מדי שנה, ואת החצב המצוי אפשר למצוא, למי שלא ידע, מהחרמון ועד הנגב. אחד האזורים הפופולריים הוא נחל מערות, שבסוף ספטמבר זכה למכת חצבים היסטרית, למי שזכה להיות שם ולראות את זה. ברכת חצבים. ברכת חצבים, נכון. אני אתקן ואקבל את זה. חוץ מזה, גם באזור הירדן ההררי שבאצבע הגליל, חרמון וגולן, שמורת אלוני אבא, שמורת נחל עיון, ובאזור גיא בן הינום, במורדות הדרומיים של הר ציון, למי שנמצא באזור ירושלים, גם שם אפשר לראות אותם. למי שלא מסתפק בחצבים, יכול ללכת לראות חלמוניות וסיטבניות. אוי, נהדר. בהחלט נהדר, פרחים מאוד חמודים כאלה ונחמדים. אפשר לעשות את זה במסלול שאני מאוד מאוד אוהבת וממליצה עליו, בשביל הפסגה שנמצא בהר מירון, שביל שסובב את ההר, ומעבר לזה שאפשר לראות שם את כל המראות של גליל העליון נשקפים מההר עצמו. ואת הכינרת. ואת הכינרת, נכון מאוד. יפה, מצטיין. הייתי שם, היית כן, שם. מאוד יפה שם. מאוד יפה שם. אז באמת, הרבה מאוד פריחה, לא רק סטבניות וחלמוניות, אפשר לראות שם פרחים לאורך כל ימות השנה, אז תרשמו לכם את זה ככה בצד למי שחובב פרחים באופן אישי. זה מסלול מעגלי, מתאים למשפחות, כך שאין את הכאב ראש הזה של הרכב, איפה נשים אותו, ומי יחכה לי בסיום המסלול, שאנחנו תמיד דשים בזה בתוכנית הזו. כן, סוגיית הסוגיות בטיולים כאלה. נכון, וזה הכל, באמת, לאחרונה נצפו שם גם חלמוניות, גם סטבניות על ידי מטיילים, ובאמת נדגיש שמדובר בפרח בחלמונית שצומח לזמן מאוד מאוד קצר, כך שזה עכשיו. אז להקות בצמח בעודו חם. כן. לא להקות בו, כי זה לא יפה. לא, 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 חלילה. אבל כן לנסוע ולראות אותו. אז זו ההזדמנות. בהחלט הזדמנות. צאו לטייל, זו התקופה המתאימה ביותר לצאת החוצה. מאורי הירש, כרגיל, תודה רבה לך. תודה רבה, איתי. תבואי שוב גם בשבוע הבא. גם בשבוע הבא. תודה, תודה.